שלום לכולם, כאן אני מיכל בסרטון חדש, והיום לא צילמתי בכלל די הרבה זמן סרטונים. זה לא טוב, ממש לא טוב. נראה שהתעסקתי בערוץ החדש שלי, וכן, אז אני רוצה כזה לדבר איתכם קצת על כמה דברים שאני רוצה שאם הם יקרו לפחות אז אני אחזור ובגדול לערוץ הזה בבקשה, אבל כאילו אם הם לא יקרו אז אני דבר ראשון יחשוב, דבר שני אני יעשה סרטונים, אבל כן, ו אני ממש נאלץ, אבל אני ממש ממש לא רוצה להעליב אתכם, אבל אני לא פורש, סתם נראה לכם, זה לא מעליב אתכם, זה אז אם אהבתם את הסרטון ולא נראה לי שממש אהבתם, אז תיתנו לייק ותיתנו סאב, וכן, ואם אתם רוצים לעזור לי ושאני אחזור לערוץ הזה, ממש יחזור, שאני אצלם סרטונים איזה יום מצלם, יום לא מצלם, יום מצלם, אז כן, וקישור לערוץ שלי יהיה בתיאור, והייתם בערוץ רויאל צ'לנג', ויאללה ביי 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 ביי.